الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله. يلا تعال بماينا على ربك يا بابا التور قديمة. يلا زي تورينا حساب. يلا تعال حساب. يلا كين عشان ناخذ يلا يلا ندان كلمة. سلام سلام سلام. عرف توب عرف توب عرف توب. أهلاً صباح وسهلاً. الخير يا زلمة. عرف توب عرف توب. توب والله كمياتم. أنا وليد بس أخ شيلي نضال. مات صبروا لي ما شو بكشا. نحن فروم داون تاون رزة. ريسبكت مادر فاكر. يس نحن متعسكين بعكار بموزيكا شخورا שמדברת על הקושי והמצוקה שקיימת בו. والله كتملوا لي فني مداي בשביל השיר קצת מוזיקה שחורה לה. אנחנו לבנים אנחנו. אני לבן. אנחנו אני לבנים. לך לבן. אולי זה בגלל שאבא שלנו הוא מסוריה ואמא מנשות וואש. يلا يلا הבמה שלכם. שוקרן שוקרן. תודה. יו ריספקט. יו. الشم شلي وليد زي اخ شلي ندال كتبنا شي بروفوكاتيفي بنوقي على ممشال زيلوكا والسخكان بنفداش بعماين بشبوه معالي مسا الجمال ماما ندال על הבמה רואה בבוקר חדשות ואני בתדהמה כל כך יקר נהיה לחיות שזה מפחיד לעבודה תופס טרמפים עם ווליד יו בוא נפזר מסך ערפל ערפל אם לא נמות מגז כימי שנופל עד מתי נמשיך לברוח משליטים של כוח ונמשיך לחלום על סובארו ב-HDL. תודה רבה לכם, תודה רבה, ערב טוב, גיא, שוקרן. أعوذ بالله. شو عم تحكي أنت؟ لا معقول. ألف ها أنا לא יודעת מה לעשות. מה קרה? אני צריכה להכין כל בוקר לילדים לבית ספר 10 לאפות וזה לוקח לי מלא זמן. גם לכם קורה כל הזמן שהלאפה נקרעת על הבוקר ואז השקעתם ככה על הרצפה של שמן עם מלא חתיכות כאילו זה ארוחת בוקר בכיכר אל שרקיה ואז בעלך עושה לך היי שרמוטה איפה האוכל? איפה מה אני צריך ללכת לעבודה מה זה? זה איך בניין? אני אוכל? מה קרה אמינה? אמינה באמת מה זה צריך להיות? פחדתי לא יודעת. תודה שוקרן מאלו שהביאו לכם את האבנפון צד אחד אבן, צד אחד פלאפון. מגיע פטנט חדש פטנט חדש. לאפה טו גו. לאפה טו גו. מספיק, מה נסגר איתך? באמת. עוד את לוקחת לאפה, אוקיי? את לוקחת הרבה חומוס עם השפכטל ועושה לו ככה. אם זה לא מספיק, לוקחת עוד. עוד טיפה. כן, עד שזה נכנס טוב לזה. עכשיו, זה פתח קטן, אז את צריכה לתת לו קצת. טיפה, לפתוח. ואז את לוקחת את הסלט, הסלט ערבי, מכניסה אותו ככה, כן, הגדה. הגדה, למי שלא צריך? אבל אני... כן. צריך לסגור אותה, למה היא... אוי, זה נפתח למטה, זה נפתח. כן, טיפה, יופי. זה מספיק. כן. את לוקחת קצת עגבניה, את יודעת, בשביל לעשות ככה. בסדר? תכניסי את זה טיפה פנימה. תודה רבה. ובסוף יש מלפפון חמוס ובתיאבון. ככה עושים לאפה בשיק שק. תודה רבה. בתיאבון.